שלום. אני רוצה לדבר איתכם על משהו שחשוב לכולנו בערוץ הילדים ובערוץ הספורט. בזמן האחרון יצא לי לפגוש מספר ילדים שחשבו ש-WCW זה משחק שכל ילד יכול לשחק בבית עם החברים שלו או בבית הספר. אז ככה, תקשיבו. הקרבות שנראה כאן עוד רגע הם הצגה. והמתאבקים הם שחקנים מקצועיים שהתאמנו שנים בשביל שההצגה הזאת תראה לנו כמעט אמיתית. אבל כשאתם מחליטים לשחק בכאילו, זה אף פעם לא נגמר כמו כאן, בטלוויזיה. כשאתם משחקים בכאילו, זה כואב באמת, זה מסוכן באמת, ובינינו, זה הרי כמעט תמיד נגמר בריב אמיתי. אז בשבילכם, בשביל החברים שלכם, בשביל ההורים שלכם, אל תעשו את זה בבית, אל תעשו את זה בבית הספר, בקיצור, אל תעשו את זה בכלל. ותזכרו תמיד שמכות זה לא משחק, והחיים הם לא הצגה. You are looking live at the Houston Astrodome!